בסדר, טוב. אז אנחנו בסוגייתנו על תחבורה ציבורית בשבת, בסדר? אנחנו ננסה לתת פה את הדיון על צדדיו השונים, ואנחנו לא נפסוק הלכה למעשה, וגם אני מאוד מקווה שאתם לא תדעו תחבורה ציבורית בשבת. אני מאוד מקווה שאתם בסוף השיחה הזאת תדעו לפרט את הגישות השונות לסוגיה הזאת, אבל גם שאתם לא תדעו מה דעתי האישית. למה? א', כי דעתי האישית באמת לא משנה. אני עוד בן אדם אחד מבין רבים אנשים שיש להם דעה בעניין, ואין סיבה שהדעה שלי תהיה חשובה לכם יותר מדעה אחרת, אבל ב', כי מאוד מאוד חשוב שכל אחד פה יגבש לעצמו את העמדה על סמך המקורות שאנחנו רואים ולומדים, ועל סמך הטענות, בסדר? ולכן אם מישהו יגיד, טוב, אתה חושב ככה, ולכן אני השתכנעתי ממך, אז הפסדנו, כן, כי היית שומע מישהו אחר, אתה משתכנע ממנו, אז מה הרווחנו? אז אני אשמח מאוד שבסוף תצאו מפה ותגידו, וואי, מעניין מה ידידיה חושב, בסדר? כי לא תדעו. לא, אני לא רוצה לבן. לא רוצה, טוב. אבל אנחנו מתחילים לדבר על המצב הנוכחי במדינת ישראל. שקט, נו. במדינת ישראל. האם במדינת ישראל כיום יש תחבורה ציבורית בשבת? מה אתם אומרים? כן, פרטית. כן, פרטית, לא, מותר. רגע, תחבורה ציבורית או תחבורה פרטית? לא הבנתי. פרטית. ציבורית, אבל פחותה. יש באופן שונה. רק קווים שאומרים, רק קווים מאושרי שבת. זאת אומרת, קווים מיוחדים שמותר להם מאושרי שבת. אוקיי, מעולה. כמו מעלית שבת, שעוצרים בכל תחנה כזה, כמו קאדר, כן? אתה לא יכול להגיד לנהג, יושב פה. בעיקרון תהיו רכבים אוטונומיים. רכבים אוטונומיים, או צריך להגיע. כרגע אני רוצה לדבר על... אז האם עירייה יכולה להפעיל קווים? אז באריאל, אתה אומר, יש קו אחד שבא מתל אביב, והוא של אגד, של סופרבוס, של איזה חברה? של תנופה. מעולה, מעניין. בירושלים לא ראית. ברתנים אין, מעולה. או מה ההבדל בין חנות של תחבורה בשבת לבין תחבורה ציבורית בשבת? שאלה מצוינת. מותר לעשות תחבורה ציבורית פרטית וגם חנות זה פרטית. טוב, רבותיי יקרים, אנחנו נתחיל עכשיו בשתי גישות לסוגיה הזאת. בסדר? שתי גישות בכללי. גישה אחת שאומרת, אנחנו בתור מדינת ישראל צריכים לדאוג לכך שעם ישראל ישמור את השבת. אני לא יכול להיות חלק מממשלה, לדוגמה, אם אני שר בממשלה, אני לא יכול להיות חלק מממשלה, שהיא מאפשרת לתושבים לחלל שבת. ורגע, שנייה, ולכן אידיאלית, אני צריך לומר, יש חוק שאסור בכלל לנהוג ברכב פרטי בשבת. מי שנוהג ברכב בשבת, לא, אין חוק כזה. אבל אידיאלית, אולי, מי שנוהג ברכב פרטי בשבת, תודה רבה, אנחנו נותנים לו קנס. למה? כי הוא עובר על איסורי שבת. ורגע, שנייה, וזה אסור לפי חוקי המדינה האידיאלית. בסדר, הבנו? כן, מה אתה אומר? קשה לאכוף את הקנס, למה? כי מי השוטר שיאכוף את הקנס? נכון? שאלה טובה. תשובה, אולי, שוטר דרוזי. כן, אלקנה? מה זה? אולי, הנה חינמי. לא רק שניתן להם קנס, נעשה להם סקילה. הבעיה, אבל אין לנו עדים והתראה בבית הדין, אין לנו דבר כזה היום. נו, כן. זה לא, ברמה הפרקטית זה יכול לעבוד, אבל ברמה המוסרית זה לא שאתה יכול לעשות. קודם כל, לא דבר ברמה הפרקטית על זה שלך גויים במדינה, אתה לא כל בן אדם, אז יעבור במחסום ולהראות לך תעודת זהות האם הוא יהודי או לא. זה סתם, אני חושב שזה מוסרית לא דבר נכון. זה למנוע מאנשים את הזכות בחירה שלהם. רגע. זה יותר ירחיק אנשים. אז אולי, שנייה, כרמל, לפני שאנחנו מתקיפים את הגישה הזאת, בואו קודם כל נמפה את הגישות השונות, בסדר? כן, תורי.
מדינה לא באה ואומרת, אנחנו רוצים שכולם ישמרו שבת. היא באה ואומרת, אנחנו כמדינה יהודית לא יכולה, אנחנו לא תומכים, אנחנו אין לנו את הכלים בשביל לחלל שבת. מעולה. שבת. מעולה, צורי. אז שנייה, אז אני מבין שלא הסברתי את עצמי נכון. כשאתם מציירים על הלוח את מפת ארץ ישראל, איך אתם מציירים את המפה? אני אגיד לכם איך אתם מציירים. אתם לא מציירים בהתחלה כזה את ירושלים, ואז קצת כזה בית שמש, ואז גוש עציון וזה, ולאט לאט מגיעים לאילת ולחיפה. אלא מה? אתם מציירים את המתאר, את הגבולות של המפה, ואז בתוך אתם יכולים למלא כל מיני, הנה זה ירושלים, זה באר שבע, זה, בסדר? אז מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו מציירים את הגבולות של השיח. הדעה הקיצונית לפה, הדעה הקיצונית לפה. ממפים את הקצוות, לא אתה בפנים. לכן מי שרוצה להתקיף דעה מסוימת או להציע את גישת ביניים, זה מעולה, אבל זה לא המטרה שלי כרגע. אני מתחיל עם הדעות הקיצוניות. בסדר? קיצוני זה לא בהכרח משהו רע. היום, שבא לי להגיד שאני לא מסכים עם מישהו, מה אני אומר? הוא קיצוני. בן גביר קיצוני. השמאלנים קיצוני. כשיש מישהו שלא מסכים איתו, מה אני אומר עליו? קיצוני. נכון? ואז נופל לי הכשר לצאת עליו בשצף קצף ולהגיד כמה הוא טיפש, כי הוא קיצוני. נכון? היום בתקשורת קיצוני זה מילה רעה. אבל אני, בשיעור שלי, רוצה להגיד שקיצוני זה לא מילה רעה, היא לא שיפוטית, היא רק מתארת על הסקאלה איפה הדעה הזאת נמצאת. היא נמצאת בקצה. יכול להיות שהדעה הקיצונית היא הדעה הנכונה ואני מסכים איתה. אבל אני מפה אותה, כן. מה זה? אני מוקלט, נכון. מסוכן, צריך להיזהר בדיבורים. טוב. אז דעה קיצונית אחת אומרת, אנחנו בתור מדינה צריכים לדאוג שכולם פה ישמרו שבת, ואף אחד לא ייסע ברכב הפרטי שלו. וכל מה שיקרה פה במדינה יהיה לגמרי לפי הלכה. מדינת הלכה, יפה. דעה קיצונית לצד השני. מה? כן, על פי הדת כמובן. אז לא הפרדת המדינה, אלא הכי התערבות את המדינה. המדינה היא מי שאוכף את הדת. מדינת הלכה, אסטרואידים. כן, כן. הקיצוניות השנייה... באיראן עכשיו שורפים שם כאלה שהולכים ברמדאן ואוכלים, אומרים אני חילוני. לא מתחשק. אוקיי. תשובה. המדינה יכולה להגיד, אין דבר כזה חילוני, אני לא מקבל את המושג הזה. המדינה יכולה להגיד, נכון, מדינת הלכה, אידיאלית אולי, לפי השיטה הקיצונית, תגיד, אני לא מכיר בזה חילוני, אני לא יודע מה זה חילוני. אתה גר במדינת ישראל, אתה תשמור הלכה. ואם לא, אנחנו נעניש אותך. אבל אי אפשר להחליף. למה אי אפשר להחליף את זה? למה אי אפשר לחוק? אנחנו מדברים עכשיו ברמה הפרטית. מה זה? מי שאוכל חמץ בפסח, כנס כלא. מי שמניח תפילין, כלא, יפה. זה לא דמוקרטיה, ברור שלא. מה? למה לא? נשים מצלמות בבית של כולנו, ונראה שהוא מניח תפילין. שהמרחב הציבורי, נכון, או שהמרחב הציבורי... בסדר? כמו דבר אחר. זה דעה פחות קיצונית, אבל דעה פחות קיצונית היא טיפה יותר באמצע. אבל היא אומרת, במרחב הציבורי תשמרו על ההלכה לגמרי, בבית שלך כל אחד יעשה משהו, אני לא שם מצלמות בבית, בסדר? גם דעה שהיא קיצונית, אבל לא הכי קיצונית. הדעה הקיצונית השנייה, שימו לב, היא לא פחות דתית, זה חשוב להדגיש את זה. יש רבנים, דוסים, לכל דבר בעניין, מקפידים על השולחן ערוך, קלה כבחמורה, שתומכים בהפרדה מוחלטת של דת ומדינה. זאת אומרת, שהמדינה לא מתערבת בשום דבר שקשור לדת. היא לא תעניש את מי שמוכר חמץ בפסח, היא לא תעניש את מי שמחלל שבת, היא לא מתקרבת, היא לא עוסקת בכלל בשום תחום שקשור. אולי כן, מה זה אולי כן? בוודאות כן. היא תיתן למדינה או לאנשים לחלל שבת. יש הפרדה מוחלטת, דת ומדינה לא קשורים. מה זה הרבנות הראשית? זה גוף שמקבל כסף מהמדינה, כמו בדיוק שמקבל כסף מהמדינה, גוף חילוני אחר שבודק ועדת האתיקה לענייני משהו, שהוא לא גוף דתי, מקבל כסף מהמדינה. מה זה? יפה, נכון, יפה, מעולה. כמו שהמקווה וישיבת מקור חיים מקבלים כסף מהמדינה, ככה גם מקבלים כסף מהמדינה את תיאטרון הבימה ועוד מקום. המדינה היא מופרדת מהדת. בסדר? יש דעה אפילו יותר קיצונית שתגיד, המדינה לא נותנת שום כסף למוסדות דת. היא לא מתקרבת בכלל לדת. אבל מצד שני זה מאוד קשה, כי בסוף דת הוא לפחות תרבות, כן? אז לכן כמו שהתיאטרון הבימה יקבל כסף, גם ישיבת מקור חיים תקבל כסף. זה כן הגיוני, כן? ומקווה יהיה כסף אחד. נו. אני לא אומר בן גוריון, אני אומר מה אנשים חושבים שאידיאלי שיהיה פה במדינה. הפרדה מוחלטת בין דת ומדינה. כן, אלקנה.
שנייה, רגע, אני לא שומע את אלקנה? אני לא שומע את אלקנה? יש, מקום לעם היהודי. אני לא שומע את אלקנה, כן. בתור לא שומע שבת מה זה שיהודיה? מה זה יהודיה? שוב, המדינה לא מתערבת, המדינה לא מתערבת במה שקורה, אתה רוצה לשמור שבת? שמור שבת. אני בתור מדינה לא קשורה לזה. לא קשורה לזה. נו. שרגע, המדינה לא שמה פעילות ספורט, מי שם פעילות ספורט? ביי. שישימו מה שהם רוצים. אני בתור מדינה יאסור עליהם לעשות משהו בשבת? למה שאני אאסור עליהם? רגע, אני לא שומע את רבי נתן, מה? כן, של ספורט? כן. נכון. אז... כן, זה החלק הבא. זה אפילו החלק המרכזי של השיר. דעה, אמרתי שהיא קיצונית מאוד, שאומרת הפרדה מוחלטת, אין שום קשר. עכשיו, בתוך הגבולות האלה, בתוך הסקאלה, יש לנו מנעד מאוד רחב, ששם נמצאים רוב מוחלט של הרבנים ורוב הדעות. בסדר? עכשיו, הרב יונתן הזכיר, והוא הקדים את המאוחר, אבל אנחנו ניגע בזה עכשיו, כי כבר הרב יונתן אמר את זה, וזה דברים חשובים. גם הרבה רבנים שתומכים בהפרדת דת ומדינה, בנושא של תחבורה ציבורית בשבת, הם אומרים, זה אנחנו לא מאפשרים. למה אבל? רגע, שנייה, למה? כי יש נושא שנביאים הזדעקו עליו, בסדר? מי שפותח את ספר נחמיה לדוגמה, שם פרק, שנחמיה מזדעק, איך אתם מחללים את השבת ככה בפרהסיה, איך... כאילו שבת בפרהסיה זה אחד הדברים הכי חמורים שיש בתור ציבור. שציבור עושה משהו, מה? לדוגמה, בנחמיה שמכרו, יום השוק, שבת היה יום שוק, נחמיה מזדעק על זה. מה זה? לא, כאילו שבת ספציפית יותר חמור. לא, שנייה, יש שלושת החמורות. אבל שנייה, שלושת העבירות החמורות, אתה לא יכול להכניס אותם באותה קטגוריה, כי הם די יעבור. לאכול חזיר בפרהסיה, שבת בפרהסיה, שבת יותר חמור. תהיו בשקט! אי אפשר שכל אחד ידבר. די. שקט! אני זהו? מזכיר לכם זה מוקלט. אם זה מסעדה, מסעדה מרכזית שמלאה שמגיעים אליה. אתה משאיר אותה פתוחה. לא! מה זה משנה? די. זה הילול בפרהסיה, אבל זה לא... די, יאללה, שקט. אז נחמיה הנביא מזדעק על חילול השבת בפרהסיה. זה מבחינתו יותר חמור מהמון עבירות. בסדר? וכן רבנים שהם תומכים בהפרדת דת ומדינה, בנושא של תחבורה ציבורית בשבת, או חילול שבת בפרהסיה, שבא לידי ביטוי בתחבורה ציבורית, שזה כאילו הדבר הכי כאילו בוטה בזה, כן? פה הם אומרים, רבותיי יקרים, זה קו אדום, אנחנו לא מוכנים. אבל עדיין יש רבנים שאומרים לו, גם זה אני רוצה שיהיה מופרד. עכשיו, בואו נתחיל לדון בתוך הדעות שבאמצע הסקאלה, לא באמצע הסקאלה, שבתוך הסקאלה, בסדר? לא הקצנות. קודם כל, ברמה ההלכתית, ברמה ההלכתית היבשה, דיון יבש, על מה יותר חמור. האם יותר חמור שנהג אחד של אגד לוחץ על דוושת הגז ובזה הוא מקיים את עבירת מבעיר בשבת, שאיסור דאורייתא, או שעכשיו 30 אנשים שהיו אמורים לתת לאוטובוס, ירצו כל אחד מהם דוושת הגז. יש בחילול שבת שבין שהוא אחד, דאורייתא, מול חילול שבת דאורייתא של 30 אנשים. מה לא בטוח יקרה? יכול להיות שלא יעלו ברכב, אבל מספיק ששתיים יעלו שיש 2 מול 1, בסדר? ואנחנו מניחים שאוטובוס נמצאים עליו יותר מבן אדם אחד. יותר מזה, מי הנהג אולי גוי? לעומת יהודי ש30 יהודים לוחצים על דוושה. מה זה? לא, הם לוחצים על... שוב, אם יש תחבורה ציבורית בשבת, והנהג הוא גוי, יש פה חילול שבת של האנשים שעולים לאוטובוס, חילול שבת של דרבנן אולי, של מקח וממכר בשבת, שהוא פחות חמור מאשר מבעיר,
מה זה? שוב שזה מקח או ממכר, שהוא אסור פחות חמור מאשר מבעיר, נכון? אז זה נכון שהם עוברים על איסור, לא, גם אבל הוא פחות חמור מאשר מבעיר. לעומת זאת, עם 30 אנשים, כי אין תחבורה ציבורית בשבת, הם עכשיו נוהגים ברכב הפרטי שלהם בשבת. רגע, שנייה. ולכן 30 אנשים מקיימים, או 30 או 70, לא משנה, כן? מקיימים איסור מבעיר דאורייתא כל אחד מהם. אז לכן ברמה ההלכתית היבשה, זה לא נכון. אולי, רגע שנייה, אנחנו לא מתווכחים, אנחנו רגע שומעים, שנייה, רגע, שנייה. לאט. רגע, שנייה. חברים. כבר פחות. עזוב את זה. עזוב 30, 2 במקום. יחד באוסטרלי הוא לא, רק אם אחד. רצה לבוא, אני לא יודע אם הוא הלך לישון או שהוא מצפה. מה יש ממש רגע? אדם אחד עובד לנסוע ברכב זה כבר מספיק. כי הנהג הוא גוי נגיד. אם בן אדם אחד נוהג ברכב זה כבר שבת מאשר. גם הוא יהודי! יש פה חילול שבת שמישהו אחד מול 30 אנשים. ברור שאם לא יהיה תחבורה ציבורית, אבל... מה זה? אנשים כן. באוטובוס. אבל יותר חמור מאשר שאני אבעיר בעצמי, לא? שלפחות, באוטובוס הגיוני בשבת, כמעט האחוז שלפחות לשניים מהם יש רכב בעצמם. נכון, מסופר. לכן הם מחללים שבת 30 איש. לא! או! עכשיו אברהם נוגע פה במשהו חשוב מאוד מאוד מאוד, תקשיבו טוב. כשאני אוסר תחבורה ציבורית בשבת, עכשיו תקשיבו, זו טענה שאני שומע אותה המון מחילונים, המון, שהם אומרים דבר כזה. וזה הולך ללוות אותנו בכל הדיון. למה אני מחזיק רכב מלכתחילה? למה תל אביב כל כך פקוקה? למה יש מצוקת חנייה? למה זה? בגלל שאין תחבורה ציבורית בסוף השבוע. אם היה תחבורה ציבורית בשבת, אני לא הייתי צריך להחזיק רכב, כי לים הייתי נוסע באוטובוס, כי להורים שלי הייתי נוסע באוטובוס. אבל בגלל שאין אוטובוסים בשבת, אני צריך להחזיק רכב בגלל שבת, אני ממילא אסע בו לעבודה שלי ביום חול. טענה שמעתי לא ממישהו אחד ולא משתיים, זו טענה מאוד רווחת, שאומרים, הסיבה שאני מחזיק רכב ומשלם עליו אלפי שקלים בחודש, ויש פרקים מטורפים ומצוקת חנייה, זה כי אתם הדתיים, מונעים ממני לנסוע בתחב"צ כל השבוע. ואם אני רוצה לעשות סעודת שבת אצל אבא ואמא שלי, שגרים בכלל בחיפה, אני לא יכול לנסוע ברכבת, כי אתם מונעים ממני. רציתי להביא את הסבא. אתה גם משלם על התחבורה. עוד פעם, אתה משלם על התחבורה. אבל שוב, אבל לשלם זה פחות חמור מאשר להבעיר. חברים, תקנו רכב חשמלי. רגע, שנייה, רגע. רגע. ולכן, זו טענה הלכתית יבשה. אחת שאומרת, תחבורה ציבורית בשבת זה פחות חמור הלכתית מאשר שעשו תחבורה ציבורית בשבת. כן. אז שוב, אז קודם כל הדיון הזה התחיל הרבה לפני שרכבים חשמליים היו קיימים בעולם, כן? אבל למה יבשה? רגע, שנייה, ויותר מזה. עכשיו אולי כולם יהיה להם רכב חשמלי, כי חשמלי זה לא איסור דאורייתא, לפי חלק מהשיטות. חלק מהשיטות, כי זה לא מבעיר, זה סוגר מעגל חשמלי, שלפי חלק מהשיטות, שלמעשה נוהגים הלכה למעשה חשמל, לפי רוב השיטות, וככה נוהגים הלכה למעשה ברוב המקרים, שהוא דרבנן. עכשיו, יש בעיה עובדים לחול, שלפעמים אפילו יותר חמור מאיסור דאורייתא, שלזה אנחנו לא ניכנס כרגע. אוטובוס חשמלי. עכשיו תראו, זאת טענה הלכתית יבשה, אלא שעל זה אמר, היה רב, אני לא זוכר איזה רב זה היה, שכתב תשובה מפורטת וארוכה, שנוגעת בכל בעיה שעשויה לצוץ מתחבורה ציבורית בשבת, בעיה הלכתית, והוא פותר אותה. הוא מסביר למה עדיף שיהיה תחבורה ציבורית בשבת, מאשר שלא יהיה. אז הרב זיבסון יצא נגד זה, והוא אמר, לא הבנת את הסוגיה. הסוגיה היא לא ברמה הלכתית היבשה, היא שאלה מהותית. מה עם ישראל מאפשר לעצמו במדינה שלו? סוגיה כללית, היא לא סוגיה ציבורית, היא לא סוגיה פרטית, היא סוגיה ציבורית. ולכן הדיון על האם יותר נכון, 30 איש מול מישהו אחד, אוטובוס כזה, נהג גוי, נהג לא נהג גוי, זה לא הסוגיה בכלל, הסוגיה היא הרבה יותר מהותית. צביון, היא שאלה של צביון המדינה. טוב. עכשיו רגע. אבל אם הסוגיה היא מהותית ואתה לא באמת אוכף את זה, אתה רק מבטל תחבורה ציבורית, אז מה עשית בזה? אנשים פשוט במקום לנסוע בתחבורה ציבורית, ייסעו ברכבים. כי אנחנו בתור מדינה, תשובה, כי אנחנו המדינה מכריזה שלעומת ניו יורק, לעומת ניו יורק, לא אנחנו עושים את זה,
לעומת ניו יורק, ששם בשבת יש רכבים, יש אוטובוסים, ולעומת פריז, ששם בשבת יש אוטובוסים, במדינת היהודים אין בשבת אוטובוסים. מדינת יהודים היא מדינה, לא אמרתי שכולם שם דתיים, אבל המדינה היא מדינה יהודית, וכך היא... עכשיו לא להניס, רק שאנחנו לא ניצור פה על מישהו שואל אותי, תגידי, מה אומר שהמדינה שלכם יהודית? מה זה אומר שהיא יהודית? מה זאת אומרת? שאצלנו בשבת אין אוטובוסים. זה מוכר שאנחנו יודעים, כי בניו יורק ובפריז ובאיטליה יש. מה זה? לא להניס, לא. שוב, זה דעות שהן לא קיצוניות, זה דעות באמצע. עוד טיעון, תקשיבו טוב, טוב, טוב. נגיד שאנשים ישמרו שבת, נכון? זוכרים את הדעה הקיצונית הראשונה שאומרת שהמדינה היא מדינת הלכה וזה? נגיד שאנשים שומרים שבת כי זה החוק. על מה הם יברכו בקידוש? שהם עושים קידוש בבית שלהם? ברוך אתה יושב ראש הכנסת, מקדש השבת. למה? כי בגלל מי אני שומר שבת? יושב ראש הכנסת. לא בגלל הקדוש ברוך הוא. אני לא מאמין בכלל באלוקים. לא מאמין בכלל באלוקים. הסיבה שאני שומר שבת, שואלים אותה גישה, תגידו לי, מה זה אומר בכלל שמירת שבת הזאת? מה זה אומר לשמור שבת מתוך כפייה? מה זה שבת בכלל? זה מדינה יהודית? לא תשאיר איך לשמור שבת. מה? מי שבכדי לנסוע באוטובוסים, לא, אין אוטובוסים. לא רוצים לא יודע, אתה שואל שאלה טובה, האם יש עדיפות, או כמו ששחר אמר פה, מתוך שלא לשמה יבוא לשמה, נכון? באמת זה לא... שהוא ישמור בשבת זה לא ישמור. נכון. כאמירה ציבורית ש... זה קושיה לדעה הקיצונית, כן? היא אומרת, כאילו, אם אתה עושה כפייה דתית מוחלטת, מה זה? שאלה טובה. בגדול התשובה היא לא, אבל מצד שני, האם אנחנו נכפה בן אדם, שוב, לפי הדעה הקיצונית שאומרת, תכפה הכל, יכול להיות שאנחנו נגיד, שמע, אין ערך בלכפות מישהו שהוא לא יעבור לאיסור, כשהוא עושה את זה נטו מתוך, אתה צודק, בגדול אתה צודק, בסדר? הטענה הזאת היא טענה רוחנית, היא לא טענה באמת כאילו הלכתית טובה. אתה צודק. טוב. עוד שאלה, נגיד שאנחנו הולכים עם הגישה הקיצונית הראשונה של מדינה דתית, כפייה דתית. רגע, שנייה. רגע, אנחנו לא מדברים על מה יקרה פרקטית מחר, אנחנו מדברים על עקרונית, בסדר? אתה צודק שאולי פרקטית, אתה צודק, אבל אנחנו, כדי לדון עקרונות, חייבים. שיש מה לדון בזה? בעיניי כן, יש מה לדון, כי זה מחדד לנו את ההבדלים ואת הפערים. שחר, אי אפשר עכשיו לגעת ב-24,000 צונות. נגיד שיש לנו מדינה דתית שהיא כופה, מי יפרש את ההלכה? בג"ץ? הוא יפרש את ההלכה? נכון? מי יחליט אם הוא הולך לכלא או לא? בג"ץ? אבל אין לנו סנהדרין. אין. לא. אבל אם... רבותיי כאן. לא אומר, זה ענייננו. זה ישתנה, אנחנו חדשים, נתחרט את כולם ביחד. אוקיי, עכשיו תראו. אני קופץ רגע, אני אגיד לכם מה, השיעור הזה, אנחנו נציף פה הרבה דעות, הוא לא מאוד מסודר לפי הסקאלה, גם כי איפה דרור, שיר לו? לא פה? הוא מבוסס על שיעור של סבא של דרור, שסבא של דרור העביר שיעור תחבורה ציבורית בשבת, ושם הוא הביא הרבה טיעונים, אני מבסס את השיעור שלי על השיעור של סבא של דרור, ויצא לי לדון עם סבא של דרור הזה, עם הרב שרלו, יצא לי לדון איתו על זה, על השיעור הזה ספציפית, קיצר, לכן אני אומר, אז הדברים פה לא מסודרים, ולכן אנחנו נקפוץ פה מדעה לדעה, דברים רק כדי שנוכל להציף את זה כמה שיותר, ולחדד לעצמנו את המחשבות. עכשיו, תראו, הציב פה לפניכם, ברמה הפרקטית, מה יקרב את עם ישראל יותר לשבת? אם אנחנו נכפה עליו לקיים את ההלכה, או נכפה עליו
לא לנסוע בתחבורה ציבורית בשבת, ונגיד לתל אביב, אתם כולכם, כל אחד מכם צריך להחזיק רכב עכשיו. כי אנחנו, הדוסים של המדינה, יש לנו את השלטון בידיים, ואנחנו לא מאפשרים לכם שיהיה לכם תחבורה ציבורית בשבת. הידע שאתם רוצים, באסה לכם, אנחנו הרוב, ואנחנו מחליטים, ולכן כל אחד מכם יחזיק רכב. נכון אתם רוצים לשמור שבת עכשיו, נכון? תגידו שכן. ברור שלא! ברור שלא! רגע, שנייה. והנה יש פה ציבורית, כמובן שהם ישמעו שבת כן כאלה יום חדש. לא, תגיד לא אכפת לי. הטענה אומרת, מה יקרב את עם ישראל יותר לשבת? אם תכפה עליו לאסור, או תאפשר לו ותעבוד במקביל. מי אומר שאני רוצה לקרב את השבת? מעולה. אומר שחר, יכול להיות שאני לא רוצה לקרב אותם. זה שציבורי, ובמדינה היהודית אין משהו ציבורי שבו, וזה חילול שבת בפרסה? כן, בעיקרון, לא, אבל לא, שורש נסתת. אתה צודק, שחר. אני מוסיף פה שיקול ששואל את עצמו, מה גובר? שמירת השבת הציבורית של תחבורה ציבורית בשבת, אגב, רכבים פרטיים יהיו בשבת גם ככה, כן? אבל שלפחות אנחנו בתור מדינה לא מאפשרים, או, ופלוס שנאה של החילונים את הדוסים, או אפשרות אחרת. עובדה שכפייה דתית שלא לאפשר תחבורה ציבורית בשבת, עובדה שיוצר שנאה כלפי הדתיים. זה עובדה. מי שמתווכח איתה, שיצא לרחוב ויפתח את העיניים. בסדר? לא שאני אגיד לך, אני באמצע ראוי, כן. יש רוב, אבל היום אני רוצה שעדיין, שהחילונים ישנאו את הדתיים, נכון? אומרת הגישה הזאת, תקשיבו. כן, שחר. אומר שחר, סליחה, אנחנו לא יכולים להגיד, טוב, שמעו, אנחנו ניתן לכם מה שאתם רוצים, העיקר שלא תשנאו אותנו, למה לא? כי נמצאו את סיבה אחרת. רגע, אבל למה בפסח עשו למכור חמץ? טוב, אז גם בפסח תמכרו חמץ. רגע, אבל למה אתם לא... למה יש תקציב למקווה ולישיבות? טוב, שלא יהיה תקציב. כן, כל דבר ימצאו סיבה לשנוא אותי עד שאני אהיה כמוהם בדיוק. אומר שחר, סליחה, אני לא רוצה להיכנע לשום דבר. מה אתה אומר? טוב, עוד שיקול חשוב. תופעת הבומרנג שהזכרנו, צריך להבין, זה נותן, כשאתה לוחץ מישהו, הוא נותן לך אגרוף לפרצוף. בסדר? כשאני דוחף מישהו וכופה אותו, שאני לא אופתע אחר כך שהוא מגיע אליי עם כוח עצום נגדי. אגב, אתם יודעים שיש ערים, ואתם הזכרתם את זה בהתחלה, נגיד נכון, אבל לא רוצה לגעת בחיפה דווקא, אני רוצה לגעת לא זוכר איזה עיר זה, הרב עוז בלומן מלמד אותי באוניברסיטה, הוא סיפר שאצלם זה ככה, לא זוכר, שהעירייה, בגלל שאסור תחבורה ציבורית בשבת, הראש עיר הוא חילוני ככה רציני, אז הוא אומר, אין בעיה, אנחנו, העירייה, מממנים הסעות לים כל שבת, חינם, להיות אנטי למדינה. ומה יוצא? הרבה מסורתיים, שאם זה היה בתשלום, וזה היה אותם בבית, עושים קידוש וזה, אבל יש חינם, לכל החברים יוצאים, מה, לא יצא? זה חינם, מה, לא יצא איתם? אז יוצא שיש אנשים שדווקא בגלל שאנחנו אוסרים, תופעת הבומרנג גורמת שיהיה א' הרבה תחבורה ציבורית שהיא לא רשמית, אבל היא ציבורית מטעם העירייה, וב' מחטיאה אנשים לנסוע לים. מה זה? אבל למה עושים לך דווקא? כי אתה אוסר. אם לא היית אוסר, לא עושים לך דווקא. אם לא היית אוסר, הם היו עולים על האוטובוסים. אם לא היית עושה, הם היו עושים דווקא בדרך אחרת. לא שהם... לא, אם תתפסים, מתי זה טוב. שכוח. מתי? היינו אוסרים, אז היינו... מה זה? אם לא היינו... לא, יש כמה ערים שהם כאלה. בסדר, גם בתל אביב הציעו דברים כאלה כאילו? אז יש פה פתרון ביניים, בסדר? מה אומר חולדאי, ראש עיריית תל אביב? באמת, תראו, אני לא נכנס לבני ברק, אתם אל תיכנסו לתל אביב. אני אפילו מוכן, בתוך תל אביב, לא להיכנס לשכונות שיותר מסורתיות דתיות.
אבל שנייה, במחילה מכבודכם, בשדרות המרכזיות של תל אביב, תנו לי להפעיל תחבורה, יודעים מה? אפילו לא תחבורה ציבורית של שבת, נקרא לזה תחבורת סופש. כדי לא לומר את המילה שבת, כדי לא לפגוע ברגשות שלכם. תחבורת סופש. זה בא לי. חבר'ה, זה העיר שלי, אף אחד פה לא רוצה לחלל שבת, לשמור שבת. אף אחד פה לא מזיז לו, אף אחד לא מזיז לו שיהיה פה תחבורה ציבורית. אני לא אמרתי לכם, תעשו בבני ברק, אתם תגידו לי, לא, לעשות בתל אביב. שיהיה בחיפה, בתל אביב, בכמה ערים מרכזיות בארץ, שיש בהם רוב ריכוזי, נגיד, אני סתם זורק, נגיד 80% חילונים, שפה יהיה תחבורה ציבורית בשבת. ככה אנחנו לא נשנא אתכם, אתם לא נכנסים לנו לתוך השכונות, אנחנו נכנסים לתוך השכונות. מה זה? מה חינם? מה חינם? לא, הוא אומר שלא יהיה בחינם, זה יהיה תחבורה ציבורית לגמרי. למה הוא בחינם? כי המדינה אוסרת. זה לא מטעם המדינה. אז הוא מציע, בוא נעשה שמטעם המדינה יהיה מותר. זה הטיעון שלו. לא, אבל למה? עוד פעם, הוא אומר, אני רוצה שבתל אביב, לפי החוק, יהיה כמו יום שני. זה מה שהוא מציע. אתה מבין? כן, הוא לא רוצה שיהיה בבני ברק, הוא אומר בתל אביב. אבל למה? לא, שוב, הוא עושה עכשיו... זה מבזבז הרבה כסף לעיריית תל אביב, שהיא צריכה לממן בחינם, כן? אוקיי. למה הוא עושה את זה? כי הוא רוצה לעשות אנטי למדינה. לדוסים, שכופים אותו, מעצבן אותו. תפסיק. או כמו שפרבר אומר, נכון? כן, הרב שר לא התלבט בזה. הרב שר, אגב, סתם, הרב שר בשיעור שלו אומר כאילו, תראו, אני אפילו לא יודע, אני לא בוחן את כליות ולב, אני לא יודע אם עושה זה אנטי, או שהוא באמת מאמין שהתושבים שלו צריכים תחבורה ציבורית. יפה, תעבור לו אחי, יפה. טוב. טוב. זה שיטת הוואי, זה שני דברים. כן. אז אולי זה רווח פוליטי שיאהבו אותו. אולי זה כדי שהתושבים יאהבו אותו. מה אתם נכנסים לי לתוך הזה? עכשיו תקשיבו למה שהאסטל אומר. וואי, אתם מפספסים פה משהו חשוב, תקשיבו. אומר עשהאל, יש פה משהו, פרבר, תקשיב, זה דברים נפלאים. אומר הרב שרלו, שאחד מהאירועים שממש יצרו משבר באמון אצל הדתיים, זה, וואי, בא לי להגיד לאלקנה שיקשיב, אבל מצד שני אני לא רוצה לומר לו שיקשיב. אומר הרב שרלו, אחד מהדברים שיצרו משבר בעולם החילוני אצל הדתיים, זה הייתה אחד מהל"ג בעומרים שהיה במירון, של"ג בעומר חל במוצ"ש. והמדינה, הרבנות הראשית, הציעה, מה לעשות? מה הציעה? החליטה לדחות. האם חסידות תולדות אהרון ובויאן והחסידות השונות הסכימו לדחות את ההילולה ממוצ"ש ליום אחר? בחיים לא! כמה חילול שבת נוצר כי השוטרים היו צריכים לפרוס עכשיו דברים כדי שיוכלו לקיים את ההדלקה במוצ"ש. אבל את מי זה? אני מחלל שבת? שהשוטרים לא יודעים מה הם עושים. אני, האדמו"ר, החסידים מחללים שבת, לא התחיל לנו שבת. כשאנחנו נדחה את ההילולה הרי הלילה של ל"ג בעומר הוא לילה קדוש. למה שנדחה? כי המדינה, הרבנות הראשית, שהם גוף מדינתי, יחליטו לנו, מה פתאום לא נדחה? והחילונים מסתכלים על זה ואומרים, רגע, שנייה. מה זה? למה הרבנות צריכה לדחות? כי זה חילול שבת של השוטרים. בסדר,
משבר רציני, והם אמרו, עד כאן, החרדים צפויים, החילונים צפויים. עד כאן, עד כאן. מה שאמרת כבר, אתה יודע. כאילו, הם ברווזים. אוקיי. תראו. אני רוצה עכשיו להוסיף את הדיון שהיה לי עם הרב שרלו, בסדר? כמו שתכננתי לומר את זה בסוף, אני אומר את זה עכשיו, כי אני חושב שזה יבלבל אתכם יותר מדי אם אני אגיד את זה בסוף. הרב יובל, הרב. סתם הרב שרלו זה הרב יובל שרלו. מה? לא הזכרתי את הרב שלו. זה סבא שלו, זה הרב יובל. אז תראו, אומר הרב יובל שרלו, אומר הרב שרלו, לא פלא, אנחנו אוכלים את הדייסה שבישלנו. אנחנו יצאנו עליהם ב-200 קמ"ש, נכנסנו להם לתוך הרחובות של תל אביב, לא הסכמנו לשום פשרה, לא פלא שעכשיו יש לנו בומרנג, ומפעילים בעצמם תחבורה ציבורית בחינם, ועושים לנו דווקא, ושונאים אותנו. אומר הרב שרלו, אנחנו חייבים, אומר הרב שרלו, על חשבונם הצלחנו לעשות תחבורה ציבורית. לא, בחינם הזה הוא לא, צריך להבין. עכשיו, במקום שהתושב ישלם כסף, ובסוף הכסף זה יגיע למדינה, כן? תראי, חברת מטרופולין, זה משרד התחבורה. שבת. כן, עצוב. כן, זה מה שפרקתי. יודעים מה? יכול להיות שבכלל עשה את זה. זה מה? ממש דווקא. איך אנחנו אומרים, זה העבודה בקרות, איפה לדעת, מצד החילונים, שהם רואים את זה שהדתיים אומרים להם, אל לעשו את זה בשבת, מצד הדתיים עושים להם דווקא. אז הם אומרים, די, מה אכפת לכם? אתם להסמיכפו אותנו לדעות שלכם. אנחנו ננסה לחמוק עם זה. לא תמיד הם בשבעה. זה בומרנג, אני לא מבין אתכם, אתם רוצים להיכנס לי לזה, אני עושה לכם דווקא. או, לא דווקא, אלא כאילו, מה אתה נכנס, כאילו, כן, מה אתה נכנס לי לפרטיס, אני אפילו לא... סתם מבלס. רגע, כן. מה הבעיה שלנו שהם אפילו? זה גם, תראה, לחיצות על הדוושה, מצד שני, יש לך אוטובוסים בשבת, בתל אביב. גם המסורתיים עכשיו שלא היו עושים את זה. נכון, וגם כמו שאמרנו, המסורתיים שלא היו עושים זה. אז שוב, אז רועי, אז אתה נכנס לסיכול ההלכתי היבש. רועי, אתה נכנס לסיכול ההלכתי היבש. אבל צריך לזכור שאנחנו מדברים פה על רמה ציבורית. עכשיו יש ציבור שלם בעיריית תל אביב שמפעילה תחבורה, אז זה מתחיל בתל אביב היום, מחר יהיה בחיפה ובאשקלון ובאשדוד, מחרתיים יהיה בגבעתיים ובזה, ועוד כמה ימים זה יהיה לך בירושלים. בסדר? לא, מירושלים לים. כן, שחר, אתה רצית להעיר הערה חשובה? שחר, מה הייתה הערה שלך? אתה כל הזמן מערבב נכון. שני דברים. כן. לא, אבל אתה צריך לבחור או לדבר על הקטע המדיני של האם צריך, כאילו... לא, זה בדיוק הקטע. אנשים יחללו שבת. לא, זה בדיוק הקטע המורכב פה. האם כשאנחנו... מה יותר חמור? שאגד נוסעת בתל אביב? או שרון חולדאי מפעיל את הסעות בית מ' בעם? דתיים הולכים, אבל... לא, זאת הבעיה. זה עוד בעיה. חולדאי הוא הציבור התל אביבי שמפעיל הסעות. מה אכפת לי? כתוב על זה אגד היסעים או בית מ' הסעים בעם. מה אכפת לי? יש פה של חברה פרטית שעיריית תל אביב משלמת לה. למה לא אכפת לי? זאת בדיוק השאלה. אתם צודקים, זה בדיוק השאלה. האם הפער הזה משמעותי מספיק או לא? זה בדיוק הסוגיה. אז אתה אומר ודאות כן, יכול להיות שיגיד מישהו אחר לא? מה זה? רגע, שנייה, אתם צודקים שיש צד לומר שיותר גרוע כי זה המדינה, מצד שני יש גם צד אחר לומר, מה פתאום? אתם עכשיו, חילול שבת זה חילול שבת. מה זה? המקור יכול להיות ציבור, אז זה בדיוק רציתי לדון עם הרב שרלו, בסדר? אני אספר לכם מה הדיון שלי עם הרב שרלו, בסדר, אני אספר לכם. איפה דרור? הנה דרור, תקשיב, דיון שהיה לי עם סבא שלך. בסדר. עכשיו רגע, עכשיו תקשיבו טוב, כי אחד מהדברים שהרב שרלו גם דיבר עליהם יפה, הוא אמר ככה, תראו,
נגיד שאנחנו אומרים, תקשיבו, בואו נעשה פתרון ביניים. יהיה תחבורה ציבורית בשבת, אבל רק נהגים גויים, ולא יודע מה, נגיד שזה אפילו בחינם, שלא יצטרכו לעשות מקח וממתח, סתם אני זורק, כן? אומר הרב שרלוף, שנייה. אם זה רק נהגים גויים, א', זה דופק נהגים יהודים, למה? כי כשאני חברת סופרבוס, או אגד, כשאני חברת אגד, אני רוצה להעסיק עכשיו עובד, מגיע לי אחמד ומגיע לי משה. אני אומר, רגע, שנייה. אחמד, אני יכול להעסיק אותו כל יום בשבוע. משה, תגיד לי, שבת אסור לי. את מי אני אקח לעבודה? את אחמד. שגם אם אתה שם את הסעיף הזה של הגוי, נו. אתה עושה אותו דבר על דתיים. נכון, שנייה רגע. עכשיו רגע, עוד משהו שהרב שלנו אמר. שנייה, יגיע אחמד ומשה לחברת אגד הסעים, ואז חברת אגד תצטרך להגיד, רגע, שנייה. אני מפחד שאחמד זה בכלל יוסי כהן, ששינה את השם שלו לאחמד כדי להתקבל אצלנו לחברה ולעבוד בשבת ולהרוויח כפול, כי בשבת מרוויחים כפול. אז אני צריך לבדוק שאחמד הוא באמת ערבי. רגע, שנייה. אתם יודעים, הסבתא של אחמד עברה גיור רפורמי. אז אני צריכה... חברת אגד צריכה להתעסק בדברים כאלה, תגידו לי. ברור שלא. מה, חברת אגד תחליט מי יהודי מי גוי? היא צריכה... זה לא עובד ככה. בסדר? כן, זה אחד מהבעיות שהוא אמר, אם אתה רוצה להגיד שאפשר להעסיק רק גויים בשבת, אז החברה צריכה להחליט מי גוי מי יהודי. ואם הוא עבר גיור רפורמי, הוא יהודי או גוי? מה, אגד תחליט? שיהיה לרב... נכון, וברור שהחברה תרצה שכמה שיותר גויים, ברור. סבבה, אבל שיהיה לאגד רב. מה זה? שיהיה לאגד רב. שלאגד רב, שהמדינה תחליט כבר. תלוי איזה חברות. בירוחם יש חברת חוקי שהיא מותר... יש חריגות. סבבה, בוא נקבל אותו לעבודה, נעסיק אותו בשבת. בשבת הוא לא יסכים לעבוד. ברור, זה שיקול נגד כל החברות, ברור. אגב, מייקרוסופט וכל אלה ברור שהם פתוחים בשבת. בסדר? רק שלא כולם צריכים לעבוד, יש אנשים ספציפיים. אני התראיינתי פעם למשרה במייקרוסופט, ואז אמרו לי, תקשיב, שתדע שזה חברה זה הביטחון של המחשבים של החברה, כן, זה כאילו סייבר, אז ברור שיש מצבים שבשבת, כאילו זה 24/7, צריך להיות פה. שאלתי, רגע, אבל זה פיקוח נפש? אמרו לי, לא, ברור שלא, וזה הפסד כספי גדול, אנחנו מקפידים שבשבת, מי שלא עובד בשבת, אז אנחנו, כאילו, מי שדתי, אנחנו מכבדים אותו. מה? לא, מה זאת אומרת? לא בטוח. לא, שוב, הדבר הספציפי הזה, ברור שלא פיקוח נפש, כן? שוב, ושאלתי, ואמרו לי, וזה מישהי חרדיה שראיינה אותי, אמרה לי, תקשיב, ברור שמי ששומר שבת, אנחנו מכבדים את זה וזה, אני גם מעצמי שומר שבת, אבל במחילה מכבודכם, האם זה מותר? האם אתם תקבלו מישהו חילוני יותר בכל מאשר מישהו דתי, כי הוא יוכל לעבוד גם בשבת? לכאורה כן. בסדר? זאת אומרת, יש פה סוגיות שבאמת לא פשוטות, נכון? יש פה סוגיות שבאמת לא פשוטות ברמה האפלייתית, שאתה מפלה לדתיים לרע, כן? בקשר למה שאמרתי קודם, שמה, חברה תגיד צריכה להתעסק בזה. האמת כן, אם אתם עכשיו רוצים להיות חברה שיוכלו להגיד בגאווה, אנחנו חברה אמיתית. אתה צודק נדב, אבל האם אני באמת רוצה לתת לחברת אגד להחליט מי דתי, מי גוי, מי יהודי? אין גיור רפורמי, עכשיו לא נחשב? אז יכול שהמדינה תקבע נהלים שהיא מחליטה מה זה יהודי, מה זה גוי, נכון? ואז חברת אגד צריך לפיה, אבל שוב, זה אומר שאני דורש מחברת אגד להתחיל לעשות לו בירור יהדות. שוב, אפשר, אבל אתם מבינים שזה מסבך את האירוע מאוד, וזה מפלה את היהודים לרעה. אוקיי, שנייה, רגע, אני פשוט חייב להתקדם. תקשיבו טוב. הרב מדן ופרופסור רות גביזון הגיעו להסכמות כלשהן באמנת גביזון מדן המפורסמת, מי שלא מכיר, כדאי מאוד להכיר. והרב שרלו ניגש גם, היה לו גם רעיון של פשרה כלשהי, הוא ניגש עם זה לאחד מגדולי הדור, ואותו גדול דור אמר לו, לא. הוא סירב לומר, ואותו גדול דור, אני חושב שהוא היה דתי לאומי, אבל אני חושב דקה, ואותו גדול דור, הוא סירב לומר מי זה היה, ואותו גדול דור אמר לו, אני לא יכול לחתום על המסמך שלך. אנחנו דתיים לא יכולים לדבר בשפה של פשרה. איך אני בתור אדם דתי יכול לדבר בשפה של פשרה? טוב, תקשיב, תחללו חצי שבת, תאכלו חצי, אין דבר כזה. דתיים, יש דת, נכון? בן אדם שיש לו ערכים של צמחונות וטבעונות, הוא יכול להתפשר, כי זה לא מחייב אותו ברמה הדתית. אבל אדם דתי, אני לא יכול להחליט לקדוש ברוך הוא, תקשיב, יודע מה הקדוש ברוך הוא, תקשיב, בוא, תוותר פה חצי, כי זה... מה פתאום? אני מחויב.
אבל אמר אותו גדול דור, אמר אותו גדול דור, אבל, אם החילונים יביאו משהו, מסמך כזה מעצמם, אז אנחנו יכולים אולי לזרום איתם. מעניין. אבל מה עדיף? כן, מה? זה לא עדיף, ברור שזו הטענה שלו. אומר אותו גדול דור, אבל אני לא יכול לחתום על המילה פשרה. אבל אם החילוני יפציע את זה, אז אני יכול להגיד, שמע, איזה אני יכול לחיות. אם החילוני יציע לעצמו פשרה, ויגיד, הרב תחתום, ויגיד, שמע, זה יותר טוב מהמצב הקיים, אז אני... כי זה לא בידי. ברגע הזה אתה מסכים למישהו להיחלט רוח. אז אני מדבר כדי שפשרה. הרב שטרלר סובר שכן, אותו רב סובר שלא. יש לך פשרה, גידים אמונות, הוא אומר, מה? פשרה של אחי, בסוף, כמו שאתה יודע, אתה יודע מה צריך לקרות פה, אתה לא יכול... אני לא אסכים, כי זה דיעבד, זה לא הולך לתחילה, זה משמע. אתה שואל אותי או 0 או 50, אני אקח את ה-50. אבל אני לא אציע 50. עוד פעם, אני לא מציע פשרה. פשרה אני יכול לקבל, כי זה יותר טוב מכלום. אבל תקשיבו רבותיי יקרים, הדיון שהיה לי עם הרב שרלו הוא דיון מרתק בעיניי. תקשיבו טוב. לא, זה סבא שם. אומר רב שלמה זלמן אוירבך. וואי, לא, שנייה, רגע, אני נושם עמוק, אנחנו עושים פה 5 שניות של שקט, כדי שאתם תתאפסו ותבינו שמה שאומר עכשיו, זה חשוב. 5 שניות של שקט. מעולה. שואל מישהו את רב משה פיינשטיין. אבל תקשיבו טוב ואל תתפוצו הדברים שלי. שואל רב משה פיינשטיין, וגם את רב שלמה זלמן אוירבך, אני לא זוכר מי ענה מה, אבל בגדול זו אותה תשובה. אני הזמנתי מישהו חילוני, עובד בחברה שלי, הביתה. ואז, כמו כל בן אדם נורמלי, פתחתי את המקרר להוציא בקבוק קולה קרה וכוס מים. רגע, אבל האם מותר לי לתת לו לשתות? אז זה טיפה שונה. האם מותר לתת לו לשתות? ואז גם הוצאתי עוגה מהתנור, שמתי לי הצלחת, ואז נזכרתי, הוא לא הולך לברך על זה. אני מכשיל אותו בלאכול בלי ברכה. אני מכשיל אותו, ולפני עיוור לא תיתן מכשול. האם מותר לתת לאדם חילוני? עכשיו תראו, זה יותר מוצלח. לי יש אחים שהם דתל"שים, בסדר? האם כשאח שלי בשולחן שבת יושב, ואומר לי, ידידיה, תעביר את הבשר בבקשה? האם אני צריך להגיד לו? לא, אסור לי. קח את זה בעצמך. כי כשאני אביא לו את הבשר, בגללי הוא הולך לאכול בלי ברכה. אומר רב משה פיינשטיין, אומר רב שלמה זלמן אוירבך. כן. בבשר נגיד, מה? ששתי אבות הנערה. אוקיי, אז זה חד דברי דנערה, כי אח שלי יכול לבוא וללכת, אבל כשאני מארח מישהו בבית שלי, הוא לא יכול לאכול את העוגה שלי בלי ברכה. העוגה שלי הוא לא יכול לאכול. אז זה ממש לפני עיוור. זה, צריך לחשוב על זה לפני ש... עכשיו רגע, שנייה. מה זאת אומרת? לחשוב על מה? אז לא להזמין אותו? עוד פעם, מה אתה רוצה ממני? אני הזמנתי אותו לבית שלי. לא להזמין? מה אתה רוצה ממני? תכבד, מאוד בנימוד. אוקיי, אז... תגיד לו, רגע. או שאתה מחזיר אותו בתשובה. זו האופציה המועדפת, נכון? מחזיר אותו בתשובה במלכות. מי יגיד לך שלא? עכשיו תקשיבו. אם כן, שאני מה אתה עושה, אתה לא יכול... אין אפשרות בכלל. אבל שוב, אלא אם כן הלכתית, ברגע שמישהו אומר את המילים, סבבה. עכשיו תקשיבו. כן, אדם? יש הבדל אבל גבוה. כי בדתל"שים זה לא לפני גלות תינוקות. למה? כי הם יודעים שהם צריכים לברך. רגע. עיוור זה לא רק בן אדם שלא יודע. בסדר? סתם, רוצים אנקדוטה מעניינת? תקשיב, אנקדוטה מעניינת, בסדר? האם יש איסור תורה, כשאני רואה מישהו עיוור הולך בדרך עם הכלב נחייה שלו, עם המקל שלו, אפילו בלי מקל, לשים לו רגל, שהוא ייפול? האם יש בזה איסור תורה? תשובה? מחלוקת. מחלוקת, האם מקרא יוצא מדי פשוטו, כשמדרש הלכה עוקר את ההבנה פשוטה של הפסוק, האם הוא עוקר אותו לגמרי, או שלא? הפשט ברור שקיים, אלא גם מוסיפים
עוד הלכה מעניינת לגבי לפני עיוור. יש לפני עיוור שהוא איסור דאורייתא לגבי איסור דרבנן. האם לאכול בלי ברכה זה איסור דאורייתא? תשובה, לא. לאכול בלי ברכה, אף אחד לא סובר שזה דאורייתא. להביא למישהו. אבל להכשיל מישהו ולאכול בלי ברכה זה אולי איסור דאורייתא. קלטתם? הוא עובר לאיסור דרבנן, ולהכשיל אותו בזה זה איסור דאורייתא. אתה מכשיל אותו בעשה, אם אתה נותן לו לחם והוא אוכל בלי ברכה, נכון. אבל סתם לתת לו עוגיה לאכול, אף אחד לא סובר שזה איסור דאורייתא. אבל להכשיל אותו, אתם מבינים? כוס קולה, בסדר? בואו לא נסתבך פה. כוס קולה, אף אחד לא סובר שזה דאורייתא. ואף על פי כן, יכול להיות שכשאני נותן למישהו לשתות כוס קולה ואני יודע שלא יברך, אני עובר לאיסור דאורייתא ולהכשיל מישהו בדרבנן. נכון זה מגניב? תחשבו, זה מטורף זה. אתה מכשיל אותו באיסור דרבנן, אבל אתה עובר לאיסור דאורייתא כי אתה מכשיל אותו בדרבנן. יש עוד דיונים, האם בבני נוח, האם להכשיל בנוח ולעבור לאחד משפט בנוח, יש בזה לפני עיוור או לא? טוב, אוקיי. אבל אני חוזר לענייננו. מה? כי האם הוא עיוור בדבר לעניין מה שאני מחויב בו? מה? שוב, אבל האם הוא נחשב עיוור במובן הזה שאני מחויב בו בלפני עיוור? או שלפני עיוור זה רק באיזה דין ביהודים? אני מסכים איתך, בסברה הפשוטה זה כן חד. מה? אתה עכשיו שואל מה זה לפני עיוור? האם עיוור, הרי כשהנזיר מבקש ממך כוס יין בעבר השני של נהר, נכון? הרי הגמרא כשמדברת לפני עיוור, על מה היא מדברת? נכון? אתה הזכרת, נכון? תרי עברי דנהרה וחד עברי דנהרה. חד עברי דנהרה זה נחשב מסייע, תרי עברי זה נחשב לפני עיוור, מה זאת אומרת? אני עומד פה בנהר, יש נהר באמצע, אני עומד בצד אחד, הנזיר עומד בצד שני. אצלי יש כוס יין, אומר לי הנזיר, תן את היין, אם אני נותן לו, זה פר אקסלנס לפני עיוור. זה לפני עיוור לא תצא משהו, למה? כי זה תרי עברי דנהרה, בלעדיי הוא לא יכול לעבור על העבירה, ורק בגללי הוא יכול לעבור על העבירה. אבל אם שתינו נמצאים בעבר אחד של הנהר, הוא אומר לי, ידידי, אתה יכול להעביר את רגע את כוס יין? אני יכול להגיד לו, לא, לך תבוא, אז הוא ילך לקח בעצמו. אבל אם אני נותן לו, אז אני מסייע בידו לעבור עבירה, שזה איסור מסייע שהוא דרבנן, וזה לא לפני עיוור שהוא דאורייתא. לא. כי העיוור, זה לא שהוא לא יודע, זה עיוור רוחני כאילו. כן. לאח שלי, אז שוב, אז זה ברור שהוא לא לפני עיוור, בסדר? הוא לכל יותר מסייע, נכון? לכל יותר מסייע. להלכה, שלום בית. עכשיו צריך להבין מה זה שלום בית, והאם שלום בית זה שיקול הלכתי שגובר. תשובה. אומר רבי משה פיינשטיין, קודם כל, כמו שבועז אמר, תברך ביחד איתו. תגיד לו, שומע הצדיק, בוא עושים רגע כיפה, אני מברך, יכוון לצאת ידי חובה, ותענה אמן. בסדר? ואז הוא בטח לא יבין מילה מה שאמרת, לצאת ידי חובה, מה אתה מדבר לך, אבל לא משנה, אתה אומר, ברוך הוא, בוא נראה מזונות, והוא אומר אמן, וככה הוא יכול לאכול. מעניין. האם זה תמיד עובד? האם כל סיטואציה זה מצליח? וכל סיטואציה זה מתאים? לא בהכרח. לא, נכון, כן, האם אתה יכול לברך בשביל מישהו ברכת הנהנים? נכון, לא, אתה לא יכול. מה? וכמו שפרבר שואל, אם הוא לא מאמין, אם הוא אתאיסט, אז מה התוקף של ברכה? יש מחלוקות, בגדול לא מצרפים אתאיסט למניין. עכשיו, רבותיי היקרים, תקשיבו טוב, אומר רב משה פיינשטיין, כן, אפשר לתת עוגה. למה? כי איזה בן אדם מזמין את חבר שלו לבית, ולא פותח בפניו את המקרר להגיש לו קולה ועוגה. זה לא בן אדם. הוא יגיד, הדוסים האלה, שמע, אני שונא אותם. זה לא רק חילול השם, אתה מכשיל אותו בלעבור בלא תשנא את אחיך בלבביך. ההכשלה שלא תשנא את אחיך בלבביך יותר חמורה מההכשלה שלא לברך. זה גם הכנסת אורחים, לא? מה השאלה? זה לא... כל בן אדם, הוא אומר, מה זה הדוסים האלה? למה לא עושים לי אוכל? שבא לבית שלך. הכנסת אורחים זה לא גובר, זה לא איסור דאורייתא, נכון? הכנסת אורחים זה איסור דאורייתא. לא, גם מה נחשב הכנסת אורחים לעניין מצוות עשה? לא ברור שזה הלכה. טוב? אין הבדל. מה? נו.
לא הבנתי. כן. אותו דבר. סבבה, אבל 5 דקות. הבנתי מה אתה אומר. מה זה? אז 5 דקות. שאלה טוב. עכשיו, אומר רב משה פיינשטיין, להכשיל אותו, שוב, אני לא זוכר שלמה זמן אומר, או רב משה פיינשטיין, או שניהם, להכשיל אותו בלא תשנא, יותר חמור מלהכשיל אותו בלבב. עכשיו תקשיבו לדיון שהיה לי עם הרב שרלו. מה זה? מה זה חילול השם? מה זה חילול השם? אם חילוני שונא אותי בגלל שאני מניח תפילין. זה חילול השם שאני מניח תפילין? אני צריך להפסיק להניח תפילין? מה זה חילול השם? מה זה חילול השם? הוא בבית שלי ואני לא נותן לו, זה ממש... שוב, שאלה מה זה חילול השם. אז אני שואל את הרב שרלו, אמרתי, הרב, לכאורה, לפי הטיעון הזה של רב משה פיינשטיין, וואי, אתם מפספסים, לא, אבל דרור חלש, זה סבא שלו. נחכה שדרור. דרור, תהיה איתנו. לא חבש. אומר, לא חבש. שאלתי את הרב שרלו, שמעתי את השיעור של הרב לגבי תחבורה ציבורית בשבת. אבל יש לי שאלה. אני מכיר את משה פיינשטיין ורב שלמה זמן לא איך לגבי מישהו שמזמין חילוני לבית שלו ומותר לו להגיש לו אוכל ושתייה, כי האיסור שלו תשנא יותר חמור. אז האם לא יותר חמור בלהכשיל ציבור שלם, ענק של מיליונים במדינה, בלא תשנא את אחיך בלבביך, שהם שונאים את כל הדוסים, את הסמוטריצ'ים, את הבן-גביריסטים, ואת הדתיים, ואת החרדים, בזה שבגללם אני צריך להחזיק רכב פרטי, ובגללם אני לא יכול לנסוע בשבת, ובגלל זה שונאים אותנו? אני לא מוכן לקבל טיעון כזה בכלל. בעבודה זרה. רגע, למה הם ניסו להוכיח אותם? כי אנחנו לא יודעים להוכיח, לא בגלל שלא רואים להוכחה. מה זה? זה סטיגמה רעיון. זה לא שחילונים. תקרא את החזון איש. חיים. קראתי. אורח חיים בפנחס. מה זה? אורח חיים בפנחס. אורח חיים עוד פעם? בפנחס. עוד פעם, מה אתה אומר? אנחנו לא דמוקרטים. אתה לא, צריך לדון באחרונים, אתה לא יכול ללכת לראשונים ולהקיש אותם לימינו. לא, אני רוצה לתת לי את החזון איש, שמדבר איתי על החילונים של היום. עכשיו, נדון את זה אחר כך, שנייה, כן. מה? שהחילונים לא אחים שלנו? מה זה? אז תקרא את החזון איש, תקרא את הרב קוק, תראה את הטיעונים שלהם, בעיניי הטיעונים שלהם הם כל כך פשוטים, שהם צודקים, כאילו, מי חולק עליהם? מי היום פרקטית? מה? לא מוכן לשמוע, אלא שברור שזה נדחה כאילו מכל וכל, כן? אף רב, כמעט אף רב רציני, באמת, לא פוסק ככה היום. תמצא לי רב שיגיד לך היום, חילוני הוא לא אח שלנו? מה? יפה, אתה מבין? זה מה שאני אומר. אם אתה צריך לטור הכרת מול כל שאר הרבנים בעם ישראל, מה? הם דעת מיעוט של המיעוט. לא נכון. אני מכיר, אני אומר לך, הם לא יגידו לך ברמה שהם לא אחים שלנו, ולכן ידחי אבן אחר הנופל, ומורידים והם מעלים, וכל דברים כאלה, הם לא יגידו לך. לא נכון. תמצא לי רב היום שאומר מורידים והם מעלים. באמת, מורידים והם מעלים, שמורידים אותו לבור ולא מעלים אותו מהבור. זה הדין בגמרא. תמצא לי רב אחד שאומר את זה. אני יודע. יש מלא ביקור שהוא מחלל שבת בפרהסיה, הוא כותב את זה, שמורידים והם מעלים. רגע, יש פה משהו שאולי דחוף. שלום? אני מרש עכשיו באמצע החבורה, כן. לא. אירוע שדורש טיפול עכשיו? הבנתי. כאילו, זה צריך להיות מדריך חמישי דווקא, או שיכול להיות סתם... הבנתי. טוב, אז... שילו, מישהו רואה את שילו? או את אבי? אבי לא, אבי תוכל לפסום. איפה שילו? טוב, רק נפסיד את החבור באמצע, הכל טוב. אם זה דחוף. לא דחוף, בסדר, אז אני אתקשר... אולי, אני מסתכל בהצעה שאני אראה. תודה גם. טוב, רבותיי יקרים, אנחנו קוטעים את הדיון, את התשובה של הרב שרלו, ואת התשובה שלי לרב שרלו, באיבו, יש אירוע שאני... שילו. דחוף, תסתכל בוואטסאפ ורד לפנימיות, בסדר? דחוף, דורש טיפול מיידי. שילו, בזריזות, בסדר? ממש, לא צחוק, אני לא יודע. לא הסתכלתי, אבל שלום אמר שזה ממש תפס. בסדר גם. מה זה? עוד פעם? התקשר לאחד מהחמשושים, ניתקתי עליו, התקשר לשלום, אמר לי שזה דחוף, אז אמרתי לו, בסדר, אני אחפש את שילו. אני לא יודע מה קרה, לא הסתכלתי בוואטסאפ, אני לא יודע מה... אין בסדר.
אני לא יודע. אבל אנחנו בעשר הבור... כן. אנחנו רוצים לרוץ לפנימיות לבדוק מה קורה. לא, עצרתי את ההקלטה. עצרתי את ההקלטה, רבותיי. זה לצורך. מה? מה? כן. אבל אתה... זה ה-56 דקות של... רבותיי, כן, כן. לא. לאוניברסיטה נגיד שאני אעביר להם את השיעור הזה, אם הם ירצו לדבר תחבורה ציבורית בשבת, לא, על תחבורה ציבורית עוד לא העברתי. אמרתי להט"ב, העברתי על נושאים אחרים, אבל על תחבורה ציבורית בשבת לא. לא, לחילונים שאני מלמד באוניברסיטה. זה מגניב, יש לי מישהו שהוא להט"ב בעצמו, הוא כזה חלק מהקהילה הגאה, והוא ביקש שאני אדבר איתם על להט"ב, אמרתי להם 3 שיעורים, ככה, על כל הסקאלה, הבאתי להם את הדעות הכי שמרניות, ואת הדעות הכי ליברליות. נכון, זה בעיה. יש רבנים שאומרים שמותר. מותר להט"ב? לא. אין באמת על יש, ואת זה לא הבאתי, כי אותם רבנים בגדול נשמע שהם חזרו בהם, בסדר? אבל בגדול יש, אוקיי. בכל מקרה. כן. מה? לא, אני שם לעצמי, כדי שאם יום אחד מישהו ירצה לשמוע, אני אגיד לו, שמע, עברתי את זה שיעור, זה במקרה מוקלט, או שאני אשמע בעצמי ויגיד, וואי, כדי שפעם אני אעביר את השיעור הזה, אני צריך להביא אותו, כן, כשאתה שומע את עצמך מדבר, אתה יכול הרבה פעמים להגיד, כאילו, וואי, טוב, זה לא אמרתי נכון, זה לא יעשה כזה מובן, זה משקף את עצמך, ואז פעם מה שאני אעביר את השיעור הזה, או בראש צורים באולפנה, או לחילונים באוניברסיטה, או לא יודע מה, אני ידע להגיד את הדברים בצורה שהיא טובה יותר, כאילו. רציתי להעביר לראש צורים בשבוע, ואז השמיס לא יגיעו, ולכן לא העברתי להם. נכון. כן. על האיש חילון, כמה הוא, לגבי זה שאני צריך לדאוג לזה שהוא יגיע יותר. טוב, אז זה כמובן, יפה. אז זה דין ערבות, או שאני בתור מדינה, אני בתור שר בממשלה, לא יכול להיות חלק מהממשלה שמאפשרת חילול שבת מדינתי. גם אם אני לא ערב לחילוני, משה, כן? לגל כהן מרעננה, העובדה שאני בתור ממשלה, אני שותף בממשלה שמאפשרת תחבורה ציבורית בשבת, זה בעצמו אסור עליי, בסדר? אתה מבין את הפעם? לא בגלל גל כהן, בגללי. לא אכפת לי שחילונים עושים, אבל אני לא יכול חלק מהממשלה שמאפשרת שבן אדם ייסע בשבת. אתה מבין? נו. לא, אף אחד לא מסכים שיש דברים מורדים ומעלים. מה? מה זה? תתמודד, אתה כאן איש בשולחן ערוך. אומר הרב קוק, השיב חבישה של הדור שבתה אותו. אתה מבין? זה רדיקלי מאוד, אבל זה הרב קוק. חזון איש אומר, תשמע, מורדים ומעלים זה מתי? כשיש רוח הקודש בעולם. היום אין רוח הקודש? אין בת קול משמיים? אז מורדים ומעלים לא חל. מאיפה הוא הביא את זה? זה לא ברור. מה? השולחן ערוך דיבר רק על מקרים שבהם היה רוח הקודש. בסדר? אתם צודקים, אבל מה זה אומר? שהרבנים נבוכים, הם לא יכולים להגיד לחבר'ה, תקשיבו, תראו חילונים ברחוב ותורידו אותו לבור, נכון? אז איך מתמודדים עם זה? אז הם מוצאים פתרונות יצירתיים לפתור את הסיפורים ההלכתיים. אגב, זה תפקידם של גדולי הדור. אוקיי, עכשיו... אז שאלתי את הרב... מה, אתה שאלת? עניתי לך. לי אין חיוב על גל כהן מרעננה, אבל אני לא יכול להתחיל בממשלה. מה? מה? כן, בתור שר בממשלה. גם לך עכשיו בתור בועז, אין לך שום השפעה על תל אביב ותחבורה ציבורית, נכון? הכל פה מדבר על שרים בממשלה, או מי שמצביע על שרים בממשלה. למה אני מצביע לסמוטריץ' ולא לזה? למה אני מצביע לבן גביר ולא לזה? למה זה? כי הוא אמר שלא יהיה תחבורה ציבורית, והוא אמר שכן. אגב, אני מכיר מישהו שהצביע לבנט, בגלל שבנט רוצה שיהיה תחבורה ציבורית בשבת, מישהו דוס, ברמה הלכתית, כי הוא סובר כמו הדעה הראשונה שאומרת שזה פחות חילול לשבת, פחות לחיצה על הדוושות של הגז, הוא אומר, ובנט רוצה לאפשר תחבורה ציבורית בשבת, ולכן אני מצביע לבנט ברמה הלכתית. בסדר? זה הטיעון שלו. אוקיי. אגב, יש בוגר מקור חיים שהצביע למפלגת רע"מ. יש אנשים, לי בירוחם היה חבר שהצביע למפלגת מרץ. חבר בחדר. בסדר, אז רק שתכירו, מה? בגלל ש... לא משנה. הוא סובר שזה יותר טוב לדעת במדינת ישראל. מה זה? דוד שהצביע לבל"ד. באמת, נפלא. אוקיי. עכשיו... לא, בן אדם יחסית דתי. לאן? הצביע בעיה.
זה מה זה? מפתיע. גם דודו שהצביע לה פשוט נגד העבודה. שוב, שר חלק בממשלה. לטעות עצמו. אני לא יכול לאפשר שהישות, אני מאפשר, לא, זה לא... הבנתי, לא, אז לא, תשובה בועז, לא הלכתית. מה יותר טוב רוחנית לעם ישראל? אתה לא חייב רוחנית, הלכתית כי אין לך ערבות, נגיד. אבל רוחנית, סתם, נגיד שאין ערבות. זה עדיין לא פותר את השאלה. יכול להיות שאין ערבות, אבל עדיין, רוחנית אתה צריך. נגיד שזה לא הלכתי, בסדר? אתה עדיין רוחנית, מה יותר נכון? טוב, אוקיי, תקשיבו, רבותיי יקרים, שנייה, וואי, זה חייב לחזור, לא יצר קטן, תקשיבו. תראו, אני לא יודע, אם יעניין אתכם, אנחנו יכולים לקרוא את התשובה של הרב ישראלי לחוק השבת של תחבורה ציבורית בשבת, אם יעניין אתכם, בהזדמנות אחרת. אבל מה הרב שרלו ענה לי? הרב שרלו ענה לי, איך שהתחלתי לדבר, אני יודעת את הטיעון עכשיו, הרב שרלו ברוך השם יהודי מאוד חכם, אז הוא ישר הבין לאן אני חותר. הוא עושה לי, לא, מה פתאום, מה הקשר, מה פתאום? זה ציבורי, זה לא לתת עוגיה לחילוני. יש פה מדינת ישראל, הצביון היהודי של השבת, תראה איך נחמיה הנביא הזדעק על חילול השבת. ומה עניתי לרב שרלו בתגובה, אבל האמת היא שלא הספקתי לענות לו, רציתי לענות לו ואז הוא היה צריך ללכת, ועוד לא הספקתי, אני רואה אותו בנביא כל הזמן, אבל עוד לא הספקתי. מה רציתי לענות לו? הרב, מי לשנאה של חילוני אחד שישנא אותי, הדוס, אבל ציבור שלם של מיליונים ששונא את הדתיים, הרבה יותר חמור מאשר שנאה של מישהו פרטי. זה מאוד לא באמת קשור דווקא לזה. גם. מאוד קשור דווקא לזה. זה מאוד, כן. אני אומר לך, בגללך אני מחזיק רכב, עולה לי אלפים, וזה הדבר שהכי לא קשור אליך, ואתה נכנס לתוך הרחוב שלי בתל אביב, ואתה הכי לא קשור, כאילו. אתה... שנייה, רגע. יהיה הבדל גדול. תשובה, אולי מאוחר מדי, אני לא יודע, אבל גם אולי לא. ואולי זה לא שהוא יתחיל להתאהב בך מחר, אבל שהכעס כלפי הדתיים ירד משמעותית. אגב, אני היום חזרתי מבר מצווה שעשיתי לי ילד בצוהר, בסדר? צוהר, לא בית צוהר, צוהר, ארגון רבני צוהר, זה ארגון איפה סתיו. בסדר? ארגון שסבא שלו ממש מוביל מגניב, יפה. סבא של כרמל הוא הראש, הוא הרב. לא הבנתי. אם תשאל את הרב, כן. אגב, אז הייתי היום בבר מצווה של בחור מצוהר, והם אמרו לי, המשפחה, וואי, איזה כיף שיש לי ארגון רבני צוהר. זה תמיד הארגון, כשאתה הולך לרבנות וזה, אין, זה כפייה והדוס וזה, צוהר, הם מאפשרים, הם פתוחים, הם מקשיבים, הם מכילים, ואתה אמרו לי, היום אתה העברת את הבר מצווה, ודיברת דיבורים שנוגעים אלינו, קשורים אלינו, התחברנו, איזה כיף, איזה נפלא. ילד חילוני לגמרי, זה בר מצווה שנייה שעברתי. בר מצווה הקודמת, גם המשפחה כל כך התאהבה ברעיון, בארגון, וזה פשוט, באמת, זה נפלא, בר מצווה של צוהר, ואתה רואה, ובשני המקרים ההורים התחילו דרך צוהר, ואמרו, הרבנות חייבת, לא סובלים את זה, אבל צוהר באים אלינו בטוב, ומאפשרים, ותראו כמה הם אוהבים את הדתיים, ש13 שנה אחרי, היה ברור להם שפונים לצוהר, בשתי המקרים, שתי הבר מצווה שהעברתי, מי שירצה אחר כך סרטון מהיום, בר מצווה היפהפייה שהייתה, וברוך השם, שהם הגיעו באהבה ובטוב. והמשפחה הראשונה אמרו לי, תקשיב, תשריין כבר ביומן שלך את הבר מצווה של שתי האחים הקטנים, כן? זה עוד 3 שנים, זה עוד 6 שנים, תשריין כבר ביומן שלך, כן? כי הם כל כך מואבים בדבר הזה. ולמה זה קורה? לא כי יש חובה לקיים בר מצווה. אגב, יש חובה במדינת ישראל לקיים ברית מילה, ידעתם את זה? לא, אין חובה לקיים ברית מילה. וזו המצווה שרוב החילונים מקיימים. למה הם מקיימים את זה? כי אין כפייה. אני מבטיח לכם שאם היה חובה לקיים ברית מילה, היינו רואים הרבה פחות בריתות מילה. אנשים היו לוקחים את הילד שלהם ליוון, לקפריסין, עד שהוא נהיה בן 9 ימים, ואז חוזרים לארץ, לא יודע מה, היו מוצאים איזה פתרון, או מוכרים את הבן שלהם לגוי, ואז כבר גוי, היו מוצאים פתרון כדי להימנע מהחוק שמחייב ברית מילה. דווקא כשאין כפייה, זה מאפשר הרבה יותר אהבה. לא, אני טוען שאולי, שוב, אני לא אומר דעתי האישית, דעתי לא אמרתי, אני לא אמרתי דעתי האישית. לא דעתי האישית, בסדר? לא, אני מציג פה טיעון, אגב, מה שאני אמרתי לרב שרלו, זה לא דעתי.
זה חלק מהשקלא וטריא. יכול להיות שאני חולק מכל וכל על הגישה הזאת, מה שאמרתי עכשיו, זה גישה של הרב שרלו, אגב, בסדר? בגלל זה שאין חוק אז אנחנו רואים שיותר משנה. לא, זה עובדה. זה לא דעה, זה עובדה. העובדה היא שברית מילה מקיימים רוב מוחלט של החילונים. זה עובדה. זה נכון, זה עובדה. אבל הדעה... הפרשנות שזה קורה בגלל שאין כפייה, זה בגלל ש... זה פרשנות, אני מסכים. מה? מצווה על פי חוק מדינת ישראל? זה נראה לי לא מצווה. זה לא פרשנות של... וגם יש סיבה רפואית לעשות כמו ניתוח. אני חושב שרוב מוחלט של החילונים לא מקיימים את זה בגלל סיבה רפואית. אני מוכן להבטיח לך, אתה צודק, ואני מוכן להבטיח לך, שרוב מוחלט של החילונים לא עושים ברית מילה בגלל סיבה רפואית. מתחייב לך. מה? זה הפרשנות של הרב שרלו, אני מביא את הפרשנות של הרב שרלו. הרב שרלו אומר, בגלל שאין כפייה, אנשים מקיימים את ברית מילה. תשמעו את השיעור שלו. של הציבור, למשל הקמת ארגונים כאלה שחייבים הסכמה של הציבור, שהרב אומר שהבעיה המרכזית זה שחייבים שהמגזר יסכים. אוקיי. יפה, איך יהיה בית מקדש? נכון? לא יכול להגיע נכון. מישהו פה רוצה להיות בבית מקדש שבו יש הפגנות של ארגון זכויות בעלי חיים מחוץ לבית מקדש כל יום כאילו? לא. זה בית מקדש? זה החלום שלכם? זה חזון הנביאים? מה? מה? רגע, מה זה? סתם, אז החלום הזה הוא בראש שלך, לא כתוב אותו בתורה. אוקיי, אומר בועז, כן. מעולה. אומר בועז, כן. לי לא אכפת. אם עכשיו יהיו מפגינים מחוץ לבית המקדש כל שני וחמישי על זכויות בעלי חיים, יש מצוות עשה של הרמב"ם. למה לראות הנבואות מדברים על עם ישראל. זה מה שחשוב בבית שני וזה מה שקרה. רגע, שנייה. אז נראה ברור שכשיש פחות כפייה, יש יותר קיום. אין שום חוק במדינת ישראל שצריך לקיים ליל הסדר, ואף על פי כן רוב עם ישראל מקיים אותו. אין חוק לברית מילה, ואף על פי כן רוב עם ישראל מקיים אותו. יש חוק שצריך להתחתן, והמון עם ישראל הולכים לקפריסין כדי להתחתן, לא דרך הרבנות. יש חוק במדינת ישראל. אתה לא יכול להיות נשוי אם זה לא דרך הרבנות. כן. אוקיי? כן. אתה לא יכול נשוי אם זה לא דרך הרבנות. לא, גם גויים צריכים דרך האיש דת שלהם. שהקימו את המדינה וגם בשנים הראשונות שבאמת יש את המדינה, אני לא חושב שזה היה דבש. לא צריך. מאוד רגע, אז רגע, העובדות הן שיש קורלציה ברורה מאוד בין כפייה, יש קורלציה, זאת התאמה מאוד ברורה, בין כפייה לחוסר קיום. כשיש כפייה, יש אנטי וחוסר קיום, כשאין כפייה, עם ישראל מקיים. אני שמח שלך זה ברור, לפרשנות. רגע, האם זה מצדיק עכשיו לבטל את איסור? לדוגמה, אולי לא נקפה שאסור למכור חמץ בפסח, ופתאום עם ישראל כולו לא למכור חמץ בפסח. אולי לא תשובה. יפה, שמעתם מסנדר? אם אתה טוען שכפייה גורמת אנטי, אז אולי לא נעשה שום חוקים, אז כולם פשוט היצר הטוב רק יפעם בהן, יעשו רק טוב, נכון? ברור שלא. ולכן, אם אנחנו לא נאסור תחבורה הציבורית בשבת, האם כל עם ישראל יחליט מחר לשמור שבת? ברור שלא. ולכן אם אתה נותן להם אצבע, הם ירצו את כל היד, ולכן צריך לאסור תחבורה ציבורית בשבת, כדי לעמוד לעצמנו על הזכות שלנו, שאנחנו נהיה מדינה יהודית, שיש בה צביון יהודי, ולא לאפשר לחילונים לנסוע בשבת לתחבורה ציבורית. נכון? טיעון? מה דעתכם האישית? אני רוצה שתחשבו על זה. נכון. בין ברית מילה, שזה כל אחד בסוף עם הילד שלהם. אוקיי. יכול להיות שזה הפעם. אז רגע, שנייה, אני משאיר את הדיון פה פתוח. אמרתי לכם, מה דעתי האישית? אני חושב שאתם לא יודעים, ואם אתם יכולים לנחש, אז יהיה מאוד מעניין שתנסו לנחש. רוצה להגיד לנו? לא. כי אמרתי, א', זה לא חשוב. אני יודע מה הדעה של הרב שרלו, הוא אמר אותה. לא, אני הייתי חלק מהשקלא וטריא. לא בהכרח מסכים. יכול להיות שמסכים הרב שרלו, יכול להיות שמסכים מה שאני אמרתי הרב שרלו, לא אומר לכם, אבל אמרתי, הרב, התעלמת מהדיון
בלא תשנא של ציבור שלם. התעלמת מהדיון הזה. והוא דחה אותי בשתי ידיים. ואז על זה אני הקשתי עליו, אבל זה חלק מהשקה ותאלה, זה לא אומר שזה דעתי האישית. אני בא לדון בסוגיה, לברר אותה לעומק. מה? זה היה שלוש שצריך להגיע להסכמות, וכשכפייה יוצרת נזק, ולכן צריך להגיע לפשרה, להסכמה. נו. לא יודע, היה לך סיטואציה שבה עשית מצווה כלשהי, הם שאלו אותך למה אתה עושה את זה. נכון. איך הם קיבלו את זה, את התשובה שלך? מה זאת אומרת, הם כיבדו אותי. למה אתה לא יכול לדבר איתי? לך מה היום? אבל את של הכפייה, כאילו. לא כפיתי אף אחד, אני נתתי ידיים ולכן לא דיברתי איתו, הלך לקפה. תראו. לך לאיזה חילוני בתל אביב, תגיד לו עליו מה שהוא יגיד לך, אתה לא תגדיר אותי, זה 2026 וכל אחד יש לו חופש דת ועכשיו אתה מבולבל? מעולה. אז הצלחתי. שבא לו. האם אנחנו אומרים לחילונים, תקשיבו, לא, רק אל תשנאו אותנו. להאמין ולהניח תפילין וליטול ידיים, אף חילוני לא יבוא ויגיד לי מה אתה... לא, אתה לא תראה עדיין, נכון. עכשיו, רגע, מה ששאלתי את הרב שרלו, כן, לגבי לא תשנא, צריך להבין כמה מדרון הזה חלקלק. כי נגיד שהרב שרלו היה אומר לי, יודע מה, צודק, לא חשבת כזה? יאללה, בוא נאפשר להם. ואז מחר החילונים יגידו, או שאתם מפסיקים לתקצב את הישיבות, או שאנחנו שונאים אתכם. טוב, אל תשנאו אותנו, תפסיקו לתקצב, כן? זה מדרון חלקלק. הלא תשנא הזה, נכון, יכול, ימצאו סיבה אחרת לשנוא אותך, נכון? מצד שני, עם העוגיות בבית של החילוני, יכול להיות שהרבו של פיינשטיין היה צריך להגיד, תקשיב, אתה תיתן לו עוגיות ואז הוא יאכל בלי ברכה, הוא ימצא סיבה אחרת לשנוא אותך. אל תיכנע לזה. הרבו של פיינשטיין לא פסק ככה. למה שונה? אין סתם סיבה אתה לא סתם ככה. לא, אתה לא יודע, ואתה מחציא אותו, אבל לא תשנא. בבית אין סתם סיבה שתשנא, אתה לא סתם משהו רע. כי אתה דוס. ציבור, מבחינת החילונים, אז הציבור החרדי עשה למלא דברים מהם, בלעדינו מבחינת... מה אני עשיתי רע לחילוני? מה אני עשיתי רע לחילוני? אני אגיד לך, אם יש חילוני שעושה... למה הוא עושה... למה החילוני הממוצע יכול לשנוא אולי אותי? כי אני סמוטריץ'. ולמה הוא שונא סמוטריץ'? כי סמוטריץ' מתנחל פנאט. בסדר? אבל זה שמתנחל פנאט, מה זה קשור אליך? טוב, כי שוב, כי הוא כופה אותנו עם התחבורה הציבורית שלו ועם הגישות טופל? מעולה, יישר כוח, ממש לא, וסליחה, יישר כוח. בסדר? מה זה? רבותיי היקרים, יש עוד הרבה מקום לדון. אם תרצו שבוע הבא שנקרא את הרב ישראלי ונדון פסקה ונדון אפשר בלי נדר, אני לא יודע. אבל רגע, יש לי משהו לומר לכם, שהחל משבוע הבא, אני כבר אהיה רשמית מדריך של השישיסטים. כי אבי חזר מהמילואים, והמדריך שלהם עוד מעט יצא למילואים. ולכן, ברמה הרשמית, התפקיד שלי בישיבה, הולך להיות מדריך של שישיסטים. רק שלהם? האם זה אומר שאני לא יכול להעביר לכם חבורות ב-5 בלילה? לא. האם זה אומר שאני לא יושב לידכם בחדר אוכל בארוחות צהריים ובוקר? לא. אבל האם זה אומר שבכיבוי אורות אני לא אבקר אתכם בחדרים? לא יודע, תלוי כמה השישיסטים יעסיק אותי בלילה. אבל רק שתהיו מודעים, אז יכול להיות שיגידו לי, אתה לא מדריך פה בכלל, ביי, לך לאוניברסיטה. אם אתה לא... רב יונתן מתגאה בזה שהוא הצליח להשאיר אותי. אם אתם תלחצו על הרב יונתן ועל ספי ועל זה שהם יפעילו לחצים על אנשים למעלה שם, על רפי וכל האנשי רוח הקודש שם למעלה, אז יכול להיות, תקשיבו מעל מחאה, יכול להיות שדברים שם יזוזו. אבל כרגע תראו, ראי מה קורה? מה קורה? אומר רפי המנכ"ל של הישיבה, לי יש תקציב למדריכים. אני לא צריך את דרשן, יש לי 3 מדריכים חמישית, 2 מדריכים שישית, שביעית, שמינית, לא צריך את דרשן שיהיה גלגל רביעי בחמישית. לא, הוא לא גלגל רביעי, הוא גלגל... ואז יכול להיות שספי יגיד לרפי... אגב, כרמל סתיו שלח הודעה ספי, זוכר לו שבאיזה, ואני לא יודע אם אי אפשר להגיד בגלל זה, כן, אבל בסוף דברים משפיעים, כי ספי מגיע לרפי ואומר, תקשיב, החמישים מבקשים שישאר פה עוד מדריך, בסדר? ואז רפי אומר, שמע, אבל אם זה, וואי, תקשיב רפי, הם חופרים לי, הם רוצים שהוא יישאר, הם רוצים זה, לא יודע מה, רוצים שיישאר, אז אני אומר, אבל זה דורש מכם להתחיל לטפטף לגורמים הרלוונטיים, שאתם לא מוכנים שדברים כאלה יקרו.
תתחילו לטפטף עכשיו, לאט לאט אולי דברים ישפיעו. מה זה? לא יודע. רגע, הפסקת את ההקלטה לפני שם. רק נשמע את ההקלטה. כל זה היה כדי להפחיד אותי. עצרת אותו? לא.